סקירה קצרה על ווסטיד רקון טופ-לוק. סקירת וידאו קצרה. המטרה שלה היא לא לזכור פלדות וידיעות ואני לא יודע מה, אלא פשוט לתת חוות דעת של משתמש של כמה ימים מהווסטיד. אז קצת רקע על הרקון. הרקון היא סכין עם פלדת 14C28 ב-N בלהב, וזו פלדה שאני מאוד אוהב, בין הפלדות הזולות, אבל שלא בצדק אפשר להגדיר אותה כפלדה זולה. היא פלדה שמאוד מאוזנת בין יכולת שמירה על חוד לבין עמידות בצ'יפים, נקרא לזה, עמידות בשבר מאוד מאוד גבוהה, מאוד קרובה ל3V. היא באה ממשפחה קרובה מאוד בתכונות שלה לנייטרו-V, לעוד פלדות שהן בסגנון הזה, ואני מאוד אוהב אותן כפלדות מאוזנות. מה שמיוחד בסכין הזאת, שני פרמטרים מאוד חשובים לי. אחד זה כמובן הפלדה של הלהב והחיסום, שעד כה מראה עמידות יוצאת דופן בכל מה שקשור לעמידות בשחיקה. ותכונה נוספת זה כמובן הגריינד שלה והיכולות חיתוך שלה. דבר נוסף שמאוד חשוב בסכין הזאת זה הנעילה. והנעילת טופ-לוק, מה שמיוחד בה, תוכלו לראות את הבר הזה שפה נמצא. בעצם בשונה מבטן-לוק שכל הנעילה מתרכזת סביב הפין הזה שפה אתם רואים, בטופ-לוק יש פה ליינר עליון, שמה שהוא עושה זה, הוא כמו ליינר-לוק ממש, אבל הוא נכנס פנימה. בשונה מנעילת ליינר-לוק, הלהב שנמצא פה נשען על פין נעילה, שתוכלו לראות אותו פה. וכשהסכין בעצם במצב פתיחה, כל הכוח מופעל על פין הנעילה, והנעילה עצמה, הבר בעצם חופשי מכוחות שפועלים עליו, הוא בעצם רק נועל את הלהב כלפי הפין. הנעילה הזאת מאוד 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 חזקה, מי שמשתמש בה כמובן זה ספיידרקו בקומפרשן לוק, וגם שם עוד פעם תלוי מבנה ותלוי ביצוע. בספיידרקו, במיליטרי 2 ובפרמיליטרי 2 קיבלתי מהר מאוד חופשים, ופה אחרי שימוש לא מועט, הסכין בלי חופש ובלי כלום. הידית עשויה מקרטה, מאוד מאוד נעימה לשימוש. מקרטה זה חומר שאני מאוד מאוד אוהב ומעדיף אותו על G10. החיסרון העיקרי שלה מקרטה זה שהיא מקבלת כתמים. ככל שאתה משתמש יותר, יש שחיקה במקרטה והיא מקבלת כתמים של שימוש מנוזלים בעיקר, זהה, שמן, מים. עם הזמן היא מתלכלכת. אפשר יותר מאוחר לעשות עליה פוליש, אבל היא מאוד מאוד נעימה לשימוש. רכה, נעימה. בשונה מסכינים אחרות שבהם יש גמישות של המקרטה, פה יש ליינרים מבפנים לכל אורך הסכין בעצם. כמעט לכל אורך הסכין. והליינרים האלה, אני לא יודע אם ניתן לראות אותם, מונעים את הפלקס של הסקיילים. יתרון עצום לנעילה הזאת, היא משתמשת בדיטן די חזק, ואז ברגע שאתה פותח את הלהב, זאת אומרת נותן את הכוח, מפעיל את הכוח בעצם על הפינים, פין הפתיחה, הלהב פשוט נורא החוצה בשניות, והדרופ שוט שלו הוא מדהים, כי בעצם ברגע שאתה משחרר את הנעילה, אין שום חיכוך. אז בעצם מה שקורה, אתה לא צריך שום תנועת מפרק כדי לפתוח את הלהב, ונגיעה בכפתור משחררת את הלהב בדרופ שוט מלא. דבר נוסף שמדהים בעצם בסכין הזאת, זה הקומפקטיות שלה. זאת אומרת, היא סכין יחסית קטנה עם להב 3.3 אינץ' או 3.35, לא זוכר בדיוק. סכין מאוד קטנה, היא לא מורגשת בכיס,
ויחד עם זאת היא מאוד אפקטיבית. דבר נוסף שאני אוהב זה את העובדה שהעלב, החוד של הלהב והלהב עצמו יורד בעצם לגובה הידית, ואין שום דבר שמפריע בחיתוך. יש לה גם צ'ויל שאתה כמובן יכול להתקדם עליו ולהחזיק לעבודה אינטנסיבית קטנה. ובסופו של דבר אתה מקבל סכין מאוד מאוד יעילה לעבודה. הפיבוט שלה הוא פיבוט של שני ברגים, אחד זכר ונקבה. הוא בנוי מאוד טוב, הוא נתפס כמובן בידית. ושוב, כאמור, אחרי כמה ימים של שימוש אינטנסיבי, אין חופשים, וברוך השם, הסכין הזאת עברה לא מעט בכמה ימים הבודדים שהיא איתי. המחשבה מאחורי הסכין מבחינת נסיעה היא מחשבה טובה, אבל הביצוע, בקיצור, יש לה דיפ קרי פוקט קליפ, אבל הוא לא מגיע דיפ מספיק, זאת אומרת, החלק הזה קצת בולט החוצה מהכיס. זה קצת מפריע לי ומעצבן אותי, אבל זה בין הדברים הבודדים שהייתי משנה בה. אולי אני אמצא קליפ יותר עמוק, וזה יפתור את הבעיה הזאת. בעיה מבחינתי כמובן, אבל יש אנשים שזה עבורם לא אישו. החור ללניארד ממוקם פגז, ממש מאחורי הקליפ. הוא לא מפריע לתפעול של הלהב, הוא לא בנתיב של הלהב, גם אתה מחזיק את הלניארד, הלהב נפתח בקלות. מבחינת נסיעה היא צרה יחסית, אז היא לא תופסת הרבה מקום בכיס, לא כמו סכינים רחבות כמו המניק 2 למשל, או השאמן שמגיעות רחבות עד לכאן, לכן תופסות הרבה מקום בכיס. אתה יכול להכניס את היד בנוסף לסכין ולא יקרה כלום. הדיטנד מאוד חזק, אין שום סיכוי שהיא תיפתח בטעות בכיס. אחת המגרעות של כפתור נעילה במיקום הזה זה שחס וחלילה אתה יכול בטעות באחיזה מסוימת ללחוץ על הכפתור ולהשמיט את הלהב. זה לא קרה לי בסכין הזאת. באחיזה בסכין בדרך כלל אני מחזיק או ככה או ככה. אני מעולם לא מחזיק את זה בצורה כזאת שבה אני יכול ללחוץ על הלהב. לא יודע, אצלי זה לא הפריע. יכול להיות שיש אנשים שעבורם זה מפחיד אותם או מרתיע אותם, אני לא יודע. מעבר למבנה ומעבר לנעילה, מעבר לפלדה, הגריינד כאמור הוא גריינד מדהים, הוא פלט גריינד, הייתי אומר לדיקוק מאוד אגרסיבי, זאת אומרת לא מדעתי אותה, אבל יכולות החיתוך שלה מעידות על זה שהחורפה שלה די דקה. מבחינת פיג'יטיות, אז יש לה את הקטע של הפיג'יטיות של פתיחה סגירה מאוד מאוד קלים ונעימים, והיא יחסית דקה. בעובי סקיילים שלה יותר דקה מפר מיליטרי 2, יותר דקה מפר 3. היא ננסית מאוד מאוד בקלות ומאוד מאוד נעימה לשימוש. זהו, היא טיפה יותר עדינה, נקרא לזה מקולד סטיל איירלייט או מקולד סטיל, כמובן מקולד סטיל ריקון 1, אבל אם אתה מסתכל על זה בתור EDC אורבני ולא יוצא לשטח כדי להתחרע עליה ולעשות בטונינג, אז היא EDC מדהימה ואין עבודה שהיא לא תוכל לבצע. עד כאן, תהנו.